בחרפה, אדון מנדלבליט. הדמוקרטיה, זה האמת. אנחנו במדינת חוק, במדינת חופש. פה לא רוסיה. אנחנו נפגין מתחת לבית שלך באישור בג"ץ. יש לנו עוד יומיים, ואנחנו נשב מול הבית שלך. פה לא רוסיה, פה לא קומוניסטים, פה לא צפון קוריאה. אנחנו במדינת חוק, במדינת ישראל, ואנחנו נפגין מול הבית שלך עד שהאמת והצדק יצא לאור. עד שאתה תעמיד לדין את המושחת. אני אמרתי לך, אל תבוא לפה כי עוצרים אותך. אסור לך להאמין לשוטרים המושחתים האלה. אסור לך. אסור לך להאמין לשוטרים המושחתים האלה. זה אחלה, זה אחלה שעוקים אותו. זה אחלה. אני גם הייתי... כן, תצלם אותי, תצלם אותי, תצלם אותי, תצלם אותי. אני אומר שאתם כולכם מושחתים. כולכם מושחתים. מבחינה חוקית. זה מעצרים פוליטיים, זה הדבר הכי טוב. סירנות, סירנות, באמצע הכביש. שוטרים. מושחתים! אנחנו לא נוותר, ואתה תשלם את המחיר הזה!